אנדי, אל תגנוב לי את הפוקוס עכשיו. סידרת לי דייט? זהו, שב בשקט. איזה חמוד. לגמרי, מקסים. אתה יודע שג'ק ניקולסון גדל כל חייו עם אחותו, ורק כשהוא גדל גילו לו שהיא אימא שלו. יו, באמת? לא, לא הכרתי את זה. תגידי, לא נראה לך קצת מוזר? מה, דייט עם בחור עיוור? ג'ידה בצהריים? טוב, האמת שהיום יום הולדת שלי, אז רציתי קצת להתפנק בגלידה. וואלה. כן. זה לא גילית לי. וואו, יום הולדת שמח. תודה. אז מה, נולדת ב-17? ב-18, יום ה-18. יום ה-18? כן. תקשיבי, אני, מה זה מצטער, אבל אני חייב לרוץ שנייה ממול. רק תעשי לי טובה, תשמרי לי על הכלב. אני דקה, אני חוזר. לראות אותך. גם אותך. הזמנתי לך גלידה, אני לא יודעת מה אתה אוהב, אבל... יאה, איזה כיף. אז מה? גלידה בצהריים? כן, אני אוהבת גלידה, אבל בזמן לא היה לי יום הולדת. אחלה הפתעה עשית לי. יש מי עוד? יצא מופתע. מי? ג'ק ניקולסון. ג'ק ניקולסון? כן. הוא חשב כל השנים שהוא גדל עם אחותו, בסוף התברר שזאת הייתה אימא שלו. ידעת את זה? לא, לא ידעתי את זה. עכשיו את יודעת. טוב, בואי נראה מה סידרת לי. באמת טעים. תקשיבי, הזכרתי ששכחתי לסדר פה איזה משהו ממול. אוקיי. אני מה זה מצטער, אבל זה יהיה בסדר אם אני אלך לדקה ואני אחזור? בטח. וואי, סליחה. איזה כיף שאני לא רואה איזה מבט את עושה לי עכשיו. תודה. שואו. סטייר, חזרתי. כן, עכשיו יותר טוב. מי זאת הייתה שם? אחותי. מה היא עושה פה? היא גרה לא רחוק מפה, סטודנטית, והיא ביקשה ממני עזר תקופה עם המחשב שלה. וואי, רוצה לשמוע בדיחה? נו. סיפרו לי את זה אתמול. אז מנתח נכנס לחדר ניתוח ואומר, מוטי, אל תדאג, זה ניתוח פשוט, לא להיכנס לפאניקה. והמנותח אומר לו, לא, לא קוראים לי מוטי. אז הוא אומר, כן, דיברתי לעצמי. את הולך לי עוד דקה, אני חייב עוד פעם לרוץ שנייה, ואני כבר חוזר. כן, סבבה. וואי, סורי. המטופל עונה לו, אבל לא קוראים לי מוטי. אז עונה לו הרופא, לא דיברתי אליך, דיברתי לעצמי. גם לי יש בדיחה. נו. ומה אמר המת לעיוור? אוקיי. נחיה ונראה. את יודעת מה אמר המת לעיוור? מה אמר? נחיה ונראה. מי זאת בצד השני? אחותי. ומה היא עושה פה? אני הייתי חייב להיפרד ממנה, כי מחר היא מצטרפת לאיזה משלחת לקוטב הדרומי. ולא יודעים מתי היא תחזור. אני ממש מבקש סליחה, ואני חייב ללכת לעוד איזה דקה, בסדר? בסדר. איך קוראים לה? קוראים לה לבנת. לבנת? איזה שם יפה. היי, חזרתי. היי. וואו, עסקתי אותה. אמרתי לה, אלף פעם, אמרתי לה, תעשי גיבוי, תחליפי את הסוללה של הלפטופ. אני כל כך מצטער, אני... לא, זה בסדר. היא אחותך הקטנה או הגדולה? הקטנה. הקטנה? כן. וואי. מקסימה. איזה כיף. בפקולטה להנדסת חשמל בטכניון פותחה אפליקציה לעזור לאנשים לקויי ראייה לחצות את הכביש בבטחה.
המשתמש ניגש למעבר חצייה, משתמש באפליקציה ומחכה לתשובה מהאפליקציה אם הוא יכול לחצות או לא יכול לחצות את הכביש. מאחורי הקלעים משתמשת ברשת לומדת. צילמנו רמזורים והאמנו את הרשת על דאטה סט מאוד גדול, כדי להיות בטוחות שההחלטה שמתקבלת אם אפשר או אי אפשר לחצות את הכביש היא אמינה מספיק ובטוחה מספיק למשתמש. בישראל יש חיווי קולי, שבעצם זה מה שעוזר לאנשים לדעת מתי לעבור או לא. הבעיה היא שבעצם זה לא נמצא בכל הצמתים, וגם אם כן, לפעמים הרעש הסביבתי מאוד מאוד מפריע למשתמש לדעת מתי לחצות. אח שלך מקסים!